הימים האחרונים של חנוכה. היום נעסוק באמת בנושא מעניין, קשור לחנוכה, אבל ביום האחרון, השמיני, זאת חנוכה. ידוע, יום חשוב, כמובן שהרבה דגש בחסידות כמובן, 90, כן, מדגישים מאוד את האיחוד, הסגולות של זאת חנוכה, הרבה סגולות ידוע, ואנחנו גם מתרכז פה בדברים שמסתתרים באותיות זאת חנוכה, גם אותיות, צורפי אותיות, חלק מזה כמובן נמצא בספר שלנו, זאת חנוכה, לא רק החנוכה, יש לנו בספר שבת, פסח, ראש השנה כל החגים למעשה, המוסרים במועדים, אבל בשם זצ"ל, כמובן שבתחילת הספר אפשר לראות את הדברים שלו, על חשיבות הספר, ולצערנו באמת דברים שקצת מתעלמים מהם, ואם היו רואים את הדברים שבאמת מצויים וגנוזים בשמות אפילו של החגים, היחס לחגים לשבתות היה אחר. כן, מחפשים היום איזה דרך להשפיע ו... לעורר לצערנו מצב של הידרדרות, נוער, כמובן, אבל מה שחסר כל היתנו, אבל בשם זה מאוד דחף אותנו לכתוב את הספרים האלה ולגלות מה זה שבת. יש לנו כאן בספר הזה כמעט 100 עמודים על שבת, מה הסגולות השבת, מה החשיבות שלו, וצערי הדברים האלה מתעלמים מהם, ולכן יש הידרדרות. מה יביא את הנוער הזה להילחם עם הבלים שלצערנו רואים בכל האייפונים, כל הדברים האחרים. רק יופי של קדושה ומשמעות עמוקה של שבתות, של חגים, של תפילות, מועדים, זה מה שחסר. אנחנו אומרים את זה, אומרים הרבה אנשי חינוך, משהו חסר, משהו רקוב. בכל זאת, הספר הזה ניסינו עוד כמה שאפשר, והמלצתם אלברשטם לראות מהם שבתות, איזה סגולות עצומות בימים האלה. כן, היום נתרכז, זאת חנוכה, שהוא היום השמיני של חנוכה. שמענו הרבה אפשר לראות בספר. אם כן, זאת חנוכה, שבו מנהיגים את הנר השמיני, נקרא זאת חנוכה. כמובן שההסבר הפשוט הידוע הוא בגלל שקוראים את זאת חנוכת המזבח. זה הסיכום של חנוכת המזבח, הקורבנות של הנשיאים. שכתוב בספרים, ההקרבה הזאת של הקורבנות למעשה, כך כתוב בספרים, המשיכה שפע עליון, פתחה עולמות עליונים, מהם נמשכו בעתיד הגילויים העליונים של החנוכה. כך אומר שפת אמת בעניין לחנוכה. כאן קשר חנוכה, כמובן, חנוכת הנשיאים. וזו בעצם הבחינה של זאת חנוכה, שקוראים את כל פרשת הנשיאים, ואלו שפתחו את ה... מעיינות העליונים של שפע. לכן אף על פי שכל נשיא הקורבן שלו אותו קורבן, אבל כתוב במדרש, אפשרות במדרש ובשלב האחרים, שהכוונות היו שונות, כל אחד בעצם כמובן לייחוד המיוחד של השבט. וזו הייתה באמת בחינה חשובה, וזאת היא בעצם גם זאת, המילה הזאת, זה מה שהיא מביאה באמת, מביאה קשר שורש למקור. המגיד ממג'ר, זאת אומרת, זאת מורכב מזין ואלף תף. מה מרמז את המילה הזאת? האות זין מרמז את על שבע, שבעת ימי המעשה. שבע שיסוד העולם הזה, הטבעי, חומרי, א' ת'
אלו האותיות א' ב', א' עד ת', שהם שורש הבריאה של העולם. העולם נברא עם אותיות, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. לא כתוב בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ. את, נצח את העת, בראשית ברא אלוקים שמיים. אלא א' ת', כך אומר הזוהר. 22 האותיות הם שימשו בבניין האדם, כמו שיהיה 22 כרומוזומים, כן? זה היסוד של הבריאה. זאת, המילה הזאת שקשורה לחנוכה, כפי שנראה בעצם, יש 10 דברים שנקראים בזאת. המדרש, מדרש הבא לגבי קורבן הכהן גדול ביום כיפורים, שבא אל הקודש, כתוב בזאת יבוא אהרון לקודש. מה זה בזאת? מביא שם מדרש, 10 דברים נקראים זאת. זאת התורה כמובן, זאת הברית, זאת ירושלים, זאת קומתך לישראל, זאת לתמר, זאת הברית. כלומר, כמה דברים שאפשר לראות שם במדרש, 10 דברים למעשה, נקראים זאת. למה המיוחד שבזאת? בגלל שאלו דברים שמעלים את האדם מהחומריות של העולם הזה, שבנוי על שבע, לשורש הרוחני, שזה אותיות, לשנה הקודש. וזה העניין זאת, התורה, לימוד תורה, כמובן יסודו אותיות, על ידי לימוד התורה, נדבקים בשורש, בדבקות, בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, עם שורש הבריאה. ככה גם ירושלים, הקדושה של ירושלים, כמובן השכינה, הקורבנות, התכונה שלה, זאת הברית, ברית מילה כמובן, היא שמתקחת את החומר ומאפשרת לאדם לעלות למקור, או זאת, ככה שזאת חנוכה, גם יש בה את הבחינה הזאת שיכולה לעלות אדם הרבה סגולות, ידוע, כדחקרות, אפילו יום הזה, יש סגולות עצומות. למה? בגלל שזה יום שמסכם, מעשה עוצר ואוסף את כל הסגולות של חנוכה, בדיוק כמו שמיני עשרת, גם עשרת, ידוע שחג החנוכה הוא בעצם התגלות של חג הסוכות, כאילו הוא נולד מחג הסוכות, כידוע מפורסם בשם השפת אמת, שהחגים בעתיד מדרבנן בעצם הם נולדו מהאור הגדול של חגים בתורה. חג סוכות הוליד את החנוכה, כן? חנוכה זה מה שאפשר לסערה של חג הסוכות בתוך חושך הגלות. 8 ימים, 8 ימים, שמיני עצרת, עצרת שאוספת ועוצרת את כל סגולות החג של סוכות, אותו דבר, גם שמיני עצרת, כן? חג הסוכות בגימטיה, 497, כמו זאת חנוכה, 497, הרבה הרבה דמיונות, הרוקח מביא הרבה, הקשר בין חנוכה לסוכות, ואתה תצווה על התנר, סופה לסוף, כמו שחג הסוכות מזכר, הרבה הרבה קשרים שהבאנו בספר שלנו, המסורים והמועדים, יותר מהדפים, עמדים על חנוכה. עוד זאת, כפי שאמרנו, מביאה את הדברים האלה, והקשר בין חגו לסוכות, ברור, כמובן, הפרים, 70 פרים, הירידה של כוח, חומר של העולם, של האומות. חנוכה הביא את זה. וברור שהחשמונאים מעטים לחמו והתגברו על, על רבים. בדיוק העניין שזה. כיוון שבדברים עמוקים יותר בקשר, ידוע מה ששם שמואל אומר, כתוב בספרים, שבעצם העניין הזה של הקורבנות של סוכות, של 70 אומות, ש
פחתו והלכו מרמזות על ניסוסות קדושה כביכול שיוצא לגויים ויצאו מהם וחזרו למקור, ליהדות, כן. זה בדיוק מה שחנוכה מסמל. כתוב בספרים שמשמול גם בביראיון מאוד מעניין, הוא אומר, הניסחון של החשמונאים על היוונים, מעשה חולל מהפכה שלמה. התורה שבעל פה התחילה וצמחה שמעון הצדיק, מי אחרי הניסחון הזה? הוא אומר, למה? ושכל הפילוסופיה של יוון, שיוון אותיות נוי, היה ביופי, יפת אלוקים ליפת, וישכון בעלי שם, ידוע שהתורה יכולה להתרגם ליוונית, בגלל היופי שבה, שיש בו דמיון לעברית, מעניין, יופי, יוון היה בנוי, אבל הנוי הזה, לצערנו, השתמשו בו לחומריות, חומרים כמו שהיום, לצערנו יופי, משתמשים בו לחומריות, כן, יופי, ועליהם דברים שרחוקים מהיהדות, אבל יופי, דבר נוי זה דבר יפה, רק צריך להוסיף לזה את הצדיק, אומר בני זצחה, שהצדיקים החשמונאים ניסחו, אז הצדיק הזאת שלטה על יוון, לכן ציון זה אותיות צדיק יוון, כן, זה הציון האמיתי לציונים שצרינו אליו. ציון אמיתי זה שערים מצוינים בהלכה, ישיבות שלומדים תורה, זה מציונים של הציון, כן? וזה ציון, זה מרמז על צדיק, צדיקים, שלטו על יוון והכניסו את הנוי, את היופי, לקדושה, ליהדות. אפשר לראות את זה, מי שילמד כמו שצריך את ענייני היהדות, איזה יופי, נמצא בזה. וזה הכל התחיל עם נפילת הפילוסופיה, של יוון, מהניסוסות האלו, שהיו ניסוסות, נוגה להם אליהם, טיפת נוגה משהו היה להם, אבל זה הפך אחר כך לקדושה, וזה בדיוק גם הרעיון של 70 הפרים, הירידה שלהם מסמלת על ניסוסות קדושה שעברו מהגויים ליהדות. זה מה שקורה היום, עניין המדע, שמשתמשים בו לתורה, בדילוגים ודברים אחרים, יומן, לא יומן, עד כמה הקדושה משתמשת בה, זה האינטרנט הרצאות, מחזרים בתשובה, זה דברים אחרים שהמדע, הגילויים האלה שאומנה כביכול הוא מקור בגוי, אבל יש בו את העניין הזה של ממש קדושה, נסיסות שעוברות לקדושה, וזה באמת כל התופעה הזאת, וזו התופעה שחנוכה מסמל. מה שחנוכה מסמל, מה החג הזה מסמל את ה... יציאה של ניסוסות קדושה למקור, הקדושה זאת, כן, זין, העולם הזה מתקשר לאלף-תת, ללשון הקודש, ושלשון הקודש זה יסוד הבריאה, באמת, פסוק מפורסם בצפניה, ג' ח', אז אהפוך על העמים שפה ברורה לקרוא, לא בשם השם, מה, לקיבוי בפירוש בעצם, פסוק שאומר לנו שלעתיד לבוא, הפוך על עמים שפה ברורה, ובספרים שפה ברורה גם הייתה לשון הקודש, העולם יכיר בלשון הקודש, לשון הקודש שור של שונות, גם כתבנו ספר על זה, כן, לשון הקודש שור של שונות באנגלית, ספר, Hebrew Source of Language, השאלות את זה באתר שלנו, glazerson.com, ברוך השם יש אוניברסיטאות בארצות הברית, שעובדו שזה האמת, אפשר לראות את זה בהרצאות מעניינות ביותר של מוזסון, שהוא כתב ספר כמובן, באנגלית כמה ספרים, על לשון הקודש מבחינה אקדמית, והוא באמת הביא את זה. שסוף סוף מגיעים למה שהפסוק בצפניה אומר, אז הפוך על עמים שפה ברורה, קורא כולם בשם השם, לעודו. דרך אגב זה פסוק מעניין שיש בו 26 מילים כנגד י' כו' ויש בו את כל אותיות האלף ב', דרך אגב כדי לראות את זה, פסוק יחיד בכל התנ״ך שיש בו 27 אותיות, כלומר 22 רגילות ועם הצופיות, פשוט לא יאומן, וזה בעצם הפסוקים האלה הם בעצם פסוק אחד שהוא מתאר את מלחמת גוג ומגוג, הבאר משה, אדמו"ר מאוז'רוב מביא את זה ואומר באמת שהקשר הוא שבאמת
לעתיד לבוא, יתגלה הכוח של לשון הקודש, שרים אחרי מלחמות, גוג ומגוג, אבל זאת תהיה תופעה. מעניין שבאמת גם חידושי ערים אומר שיוסף התגלה לאחיו, ואמר אני יוסף, אז רש"י מביא בלשון הקודש. שאותו דבר יוסף, משיח בן יוסף. הגדלות שלו, ההערה שהוא יביא לעולם יהיה ההערה של לשון הקודש, שהעולם יכיר בגדלות של הקודש. הביטוי של חידושי ערים, אפשר לראות את זה פרשת השבוע, נא ויגש, תסתכלו, תראו כתוב שם, הלשון שלו, כשיכיר העולם בטיב לשון הקודש, יבוא המשיח, כן, לא יאומן. זה מופיע בפסוק הזה, יחידי בתורה, 27 אותיות א' ב', וכן, גוג ומגוג, כן, מלחמה רוחנית, זה מה שאומר באמת בני ססחר, על השם חנוכה, הוא אומר, חנוכה זה מלשון חינוך, מה זה מחנך לגאולה האחרונה, מה הדמיון לחנוכה? בחנוכה המלחמה עם החשמונאים הייתה בישראל, הייתה מלחמה גשמית ורוחנית, הייתה מלחמה גשמית בנשק לחמו, אבל גם הייתה מלחמה רוחנית, המתייוונים, כן, שעזבו את תורת ישראל, וקובה פילוסופיה שהרשימה אותם, כן? כמו היום, יש היום אותו דבר, מלחמה, איראן, טרוריסטים, ג'יהאד, מאס, פתח, מלחמות, לא ספק, אבל יחד עם זה מלחמה רוחנית שהולכת ומתגברת, חילולי שבת, נגד התורה, נגד הקדושה, נגד הצניעות, נגד הטהרה, זה בדיוק מלחמה של אז, גם המתייבנים, גם גזרו נגד השבת, לא הגזרות העיקריות היו נגד השבת, נגד המילה, ונגד התורה, ונגד הקדושה, נדל. הם רצו לתמות את השמנים, את השמן. והיום גם אותו דבר, נגד השבת, כאילו לשבת הולכים מתגברים, יודע איזה צרות יבוא לישראל, חזן אומרים, למה מלחמת המלאק בתורה והילחים המלאק עם ישראל מופיע אחרי חילול שבת של דתם ואברהם שיעצו ביום השבת ידוע ללקט, לשים שמן, רמות אומרים חזר, למה? להגיד לנו שהמלאק בא בגלל חילול שבת לא יהיה פלא אם מיד נראה את המלאקים האיראנים האחרים באים להילחם ישראל, הם מאיימים כבר ברצינות שמענו מקל כוכבי שאמר שהדברים האלה מאוד קרובים, הסכנה מאוד גדולה ואחרים המשיכו. לא פלא שחילול שבת הולך ומתגבר, שהפגיעה בתורה בקדושה הולכת ומתגברת, אז גם הסכנה הולכת ומתגברת, זה חזל אמרו, ומה שחזל אמרו זה נכון. כל זאת חנוכה, זה יום שבאמת יש בה הרבה סגולות, ובעיקר ידוע שכמו שסוכות, היסוד של החג הוא ביטחון ואמונה, גם חנוכה, ביטחון ואמונה, זה היסוד, כן. כל זאת, מה שבאמת חשוב, צריך לדעת, שזאת חנוכה, יום שבאמת צריך, עד כמה שאפשר, להתנסות ללימוד, רוחניות, בגלל שזה יום שבאמת יכול להביא הרבה הרבה שפע רוחני לאדם מישראל, כמובן, שיש את הכלים, כמובן. ולכן באמת כתוב בספרים שכדאי מאוד לנצל עוד כמה שאפשר את היום הזה, בלימוד, בקדושה, ידוע שבחסידות בעיקר, 90 חשובים ביום הזה, ממש יום כמו שמיני עשרת, כן? יום חשוב ביותר. מה שעוד, הרבה דברים בעצם כתובים על החשיבות של זאת. באמת, סדקה כהן מתייחס ל"וזאת התורה". וזאת התורה, יש חיבור של וו. וזאת התורה. אז מביא שם, סדקה כהן אומר מה שמעניין. הוא אומר שהוו, הוו זה מאוד משמעותי, וחשוב. אם כן, מאוד חשוב.
לראות מה נמסכן כדי לראות את הספר הזה, ונראה הרבה דברים מעניינים, מה באמת הקשר של הוו, אז מרב סדוק, וו זה אות הקדושה, אות האמת, וו. רבנו בחיים הביא דוגמה מעניינת, איך רואים שהוו מסמל את קדושה. הוא אומר, יש לנו מילה בעברית, שאם ניקח את הוו, יהיה ההפך הגמור. איזו מילה זאת היא? קדושה. ניקח את הוו מקדושה, נשאר עם קדושה. בדיוק ההפך הגמור. זהו, האות וו, וזאת התורה. זאת אומרת, סדוק, יש בה את הנקודה הזאת, החשובה ביותר של הקדושה, שמתחברת. עם זאת, יחד עם זה גם נראה שהגימטיה של וזאת התורה, 414, זה גימטיה של מקור חיים. למה? תורה היא מקור חיים. כי הם חיינו ואורך ימינו. תורת חיים, כן? כן, זה החשיבות באמת של וזאת. החיבור הזה של האות ו, מי באמת מסמל את, אפשר להגיד, את השורש של כל מצוות הסוכות זה יעקב. בגלל שיעקב עבר את המאבק של חנוכה. אמרנו שכתוב בספרים, ידוע שהמלחמה עם המלאך, המלאך שרו של עשיו, הייתה מלחמה בין התורה, מה הקדושה, התומה. הוא רצה לתמות, לפגוע ביעקב, והוא זכה, והוא זכה, הוא פגע. בירח, כתוב ויגע בירח ירחו, כתוב בספרים שויגע זה גימטריה חנוכה, זה הייתה חנוכה. ויגע מרמז שהשטן הצליח להביא למלחמה של היוונים לתמות את השמנים, כן? לתמות את השמנים, שמן זה ישראל. כתוב בספרים ששמן, שמן, אם תכתבו שמן במילוי, שין, מם, נון, זה גימטריה 546, שזה ישראל עם חמשת האותיות, זה מרמז גם על הדרגה הגבוהה, שמוסיפים את האותיות, וזה הגימטריה של הספירות, עם צור חסד גבוהות עברת, וגם הגימטריה של שמות השם, אקיה, הקטר והתפארת, י' כבבקה, אקיה כפול י' כבבקה, 546, מרמז, כמובן על הסגולות המיוחדות, כמובן של ישראל, שמות השם. הגבוהים ביותר, וזה שמן, שמן זה גם אותיות נשמה ושמונה, שמונה יום השמיני, שמונה אותיות נשמה, בגלל נשמה זה כמו שמונה מעל הטבע, השמן גם, השמן אותיות שמונה, בגלל שהוא גם סף על המים, על החומר, זה באמת הסגולה המיוחדת של ישראל, להתעלות מעל הטבע, וזה מה שחנוכה מסמל, חנוכה מסמל, את האלוקות, את הקדושה שבתוך הטבע, שגם הטבע ביסודו זה השגחת השם, כן, טבע גימת האלוקים ידוע, טבע אלוקים, כלומר שהטבע זה אלוקים, מאלה, כן, כל עת שרואים עוד ומתבוננים עוד בקשר הזה של חנוכה, של זאת חנוכה, כפי שאמרנו יותר, רואים עוד דברים מעניינים, זאת חנוכה וגימטריה, מלכות עם הכולל, ידעו שזה לא סתם כולל, כולל זה השורש, שהשורש של הדברים, כן. שורש המלכות, המלכות שישראל חזרה לישראל המלכות, אמנם, ישראל לא השתמשו כמו שצריך בזה, חשוב, אבל המלכות מעשה חזרה לישראל, כן. זאת חנוכה, זה התמצית, ושמענו השורש והנקודה המרכזית והחשובה של חנוכה, זה מלכות. וזה למעשה גם חג הסוכות, זאת לא גימטריה. חג הסוכות גם, 497 הזה, וגם שחג הסוכות גם אותו דבר. יש עניין של מלכות, דיברנו הרבה בסוכה. אם תראו בספר על הקשר בין סוכה ונסיכות, דברים נפלאים, מדהימים, שבאמת הכל מופיע באותיות, במילים. טוב, הרבה הרבה מאוד לדבר. באמת אפשר להגיד שאין לזה סוף, אבל אפשר לראות בספר שלי הרבה דברים נוספים, והיינו מאוד ממליצים, בגלל שבאמת כל כך חשוב לדעת את היופי של השנה הקודש, היופי של המילים, של החגים, זה מה שחסר, באמת. נגיד את האמת, מחפשים דברים לאהב, להביא אהבה
של הנוער לצענו המדרדר, הנושר, ברור, אם אין לו איזה יופי, לא רואה יופי, אז הוא מחפש את היופי שמה, והשתיות האבלים האחרים, היופי הזה של יוון, הנוי, אמרנו, הנוי, יוון זה אותיות נוי, יש בזה יופי, יפת אלוקים ליפת, אבל בסופו של דבר האמת היא שיפת אלוקים ליפת, שהיופי הזה באוהלי שם יהיה, והיופי הזה זה ציון, כפי שאמרנו, הצדיק, ששולטת על יוון, זה הציון, כן, ציון גימטרי יוסף, יוסף גם בפתור יפה מראה, מסמל את היופי הזה, כדברים חשובים והגדולים ביותר שקשרים ל...